انتقل موضوع اغتصاب الأسرى بإسرائيل من سر معروف لنقاش يومي على التلفزيون ولا مش من باب الانتقاد. شم.. شلو.. شز.. المدينه ب.. اول الاسبوع نشر الصحافي جي بلاك تقرير على القناه 12 بيوثق جريمه اغتصاب اسير بمعتقل سيدي تيمان. انكشفت هاي الجريمه بس لأنها خلصت بنقل الاسير المغتصب على مستشفى اسرائيلي بسبب جروحه خلقت الجريمة ضجة كبيرة معظمها من باب التأييد ولما الشرطة قررت توقف الجنود المتورطين تظاهر المستوطنين دفاعا عنهم بعد نقاشات طويلة بالكنيسة عن حق الاغتصاب انتقل النقاش هالأسبوع على التلفزيون قلت لخبراي بجدول زي ما يعني تعكوز لا ما ما وصلنا بخور شيء كذا ما زي ما شو بمعنى ما شميت انا لي انا يتلي انا يسبي خيالين شو مبتين عبره وفخشودين شل אינוס כן زعق <applause> قفوت ولو معنيان اخرى لو تور شل الخيالين الاستوديو مثل جوا الاستوديو بعد عرض التقرير ظهر مستوطنين قدام القناه 12 ضد الصحافة جي بي لان نشر فيديو الاختصاب بهالفتره اخلت الشرطه الاسرائيليه تدريجيا عدد من الجنود والضباط اللي اعتقلوا من سجن سيدي تيمان גיא פלג, על מה עשית את זה? למה אכפשת את שמנו בעולם? למה ערכת את הסרטונים? אתה ערכת אותם, בשביל זה אני יושב פה. להגן עלינו, להגן על כוח מאה. מה אתה חושב מעניין אותי? המעצר שלכם באמת היה איזה נקודת שבר, שעורר טעם, אתה יודע, ראית זעם שלא ראיתי, אנשים הגיעו לשדה תימן, מה אתה חושב באמת על הדבר הזה? אנשים כל כך קפצו לשמור עליכם, להגן עליכם. <ח> <ח> קודם כל, שמחתי מאוד שהימין יודע לה להתעורר בארץ ישראל. אני לא רוצה להיכנס לימין ושמאל, אבל זה בסוף יוצא ככה, זה לא יעזור כלום, כי הצד הימני הוא זה שקם. <ח> <ח> עם ישראל יודע לה להתעורר כשצריך. רק אל תפרצו למחנות. את זה אל תעשו. אל תעשו את זה. אנחנו שמרנו על החוק במכלאות בזמן הכי קשה. אני הרגתי אנשים ונהרגו לי אנשים. עברתי קרבות, והפעם הראשונה שנכנסתי למכלאה, חטפתי סטירה מזה. זה לא קל להיות מול אנסים, רוצחים זה, רצח שבע, זה אנס שמונה, זה ככה, זה ככה, וזה ככה, וכולם יודעים בדיוק מה המחשבות שעובר לך בראש. אבל החוק עומד לנו מול העיניים כל הזמן, ואנחנו נשמור עליו, והוא חשוב לנו. תגיד... מה התחושה שלך מול המערכת, מול צה״ל, מול הפרקליטות? אני חושב שצה״ל שלנו הוא צבא בריא ביותר.